שלום ילדים, אני שכחתי אתמול לסיים באיזושהי שאלה, אז אני אומר אותה היום. הבן שלי ביקש לשחק עם קופת צדקה בבית הכנסת. מה אתם אומרים? מה דעתכם? האם מותר לי לאפשר לו לשחק בקופת הצדקה, או שאני עלול בזה שאני מאפשר לו לשחק בקופת הצדקה להכשיל אחרים או להכשיל אותו? אשמח לתגובתכם או ללמוד אחד עם ההורים, חברים, עד כמה מותר לתת לילד קטן לשחק, כאשר כמובן מטרה שלו רק לשחק. איך זה מסתדר עם הפסוק שלמדנו אתמול, ויתם נקיים מהשם ומישראל? טוב, נמשיך כרגע עם מה שנלמד היום. הצגתי את השאלה אתמול, מה עושה אדם, ילד, כל אחד מאיתנו שהוא מרגיש בלב שלו שנאה כלפי אחד החברים, אחד האחים שלו, העליבו אותו, ביישו אותו, לא התנהגו אליו כהלכה? האם הוא מסתיר את השנאה בלב, שומר אותה בליבו, לא מספר לאף אחד, והולך עם זה יום, יומיים, חודש, חודשיים, לפעמים אפילו כל החיים? או שראוי, כדאי לו יותר בעצם להראות את השנאה, לחשוף את השנאה כלפי אותו חבר, להראות לו, שמע, אתה פגעת בי, אתה לא בסדר, איך התנהגת בצורה כזו? וזה השאלה ששאלנו אתמול. כמובן שלהישאר עם שני המצבים הללו של שנאה בלב או שנאה גלויה, הם מצבים לא פשוטים, לא טובים, לא לי וגם לא למי שאני שונא אותו. והתורה במצב הזה היא דורשת מאיתנו, לא תשנא את אחיך בלבביך. אסור לשנוא את החבר, את האח, לא משנה, כל אדם מישראל קטן גדול, אסור שתהיה לי שנאה אליו, גם כשאני לא פוגע בו. עצם התחושה בלב שאני שונא מישהו, אני מקפיד עליו, לא טוב לי איתו, היא תחושה שאסורה שהיא תהיה אצלך בלב. אם אתם זוכרים, היה לנו משהו כזה גם במצווה הראשונה שהתחלנו השבוע, בצדק תשפוט את עמיתך. אתה חייב לחשוב על הדברים טובים, לפרש את המעשה שהוא עשה בצורה נכונה, למרות שגם אם אתה מפרש את זה בצורה לא נכונה, ואתה דן אותו לקו חובה, אתה לא גרמת לו שום נזק. אבל עצם החשיבה הלא טובה עליו, היא כבר מוגדרת כעבירה, והיא לא רצויה בעיני הקדוש ברוך הוא. כעת אני רוצה להראות לכם איך, כיצד ראוי לאדם לנהוג כשהוא חש את התחושה הזו של השנאה בלב כלפי אחד מעם ישראל, ולא משנה מי זה ולא משנה מה היה המקרה. אני קורא את ההלכה, לא תשנא את אחיך בלבביך, כאשר גמלך רעה ותתראה לפניו כאוהב. אסור לך לשמור שנאה בלב וכלפי חוץ להראות לו שאתה אוהב אותו, אלא הוכח, תוכיח את עמיתך. מצווה עליך להוכיחו בנחת ובצורה נעימה, ולשאול אותו, מדוע עשית לי כך וכך? ועל ידי זה אולי יתברר שהצדק עמו, או שיתבונן ויתנצל על מעשיו ותמחול לו, ומתוך כך תפוג השנאה מלבך וישרור שלום בישראל. כדי להגיע למצב שהשנאה שבלב מתבטלת, אני חייב לגשת לאותו ילד, לאותו בן אדם שעשה לי את המעשה, ולברר בדיוק מה קרה. נביא דוגמה לעניין, ואולי באמצעות הדוגמה הדברים יובנו הרבה יותר טוב. למשל, נניח שאתה תלמיד בכיתה, ואחד התלמידים עורך מסיבת יום הולדת, ואתה לא קיבלת את ההזמנה ליום הולדת. וכיוון שלא קיבלת, אז גם לא הגעת, אבל הרגשת הרגשה איומה. חבר מהכיתה עושה יום הולדת ולא מזמין אותך, באותו רגע אתה בעצם מרגיש כלפיו שנאה, תחושה של דחייה, תחושה של העלבה. האם אתה שומר את זה בלב? לא, התורה מנחה אותנו שבמצב כזה, כשהחבר לא הזמין אותך, מוטלת עליך המשימה, לגשת אליו באופן אישי, בצורה נעימה, ולשאול אותו, מה הסיבה שלא הזמנת אותי למסיבת יום הולדת שלך? ואז יכול להיות שיגיד לך, יואו, אתה צודק, הכנתי את הזמנה ושכחתי, והוא יתנצל בפניך ואתה תמחול לו.
או שהוא יגיד לך שהוא מסר לך את ההזמנה, והוא נתן את זה לאח אותך או לאמא שלך, וכשאתה מברר אתה מגלה שכן, הם קיבלו והם שכו להעביר אליך. או שיכול להיות שיגיד לך, שמה, לא הזמנתי אותך, כי אתה פגעת בי, עשה לי מעשה שנפגעתי ממך, ואז כשאתה תגלה שאתה באמת פגעת בו, אז אולי אתה תבין שאתה לא היית בסדר, ואתה תבקש ממנו סליחה. בסיכומו של הדבר, אם אתה רוצה להגיע למצב שהשנאה שיש לך כלפי אותו ילד ייעלם, אתה חייב לברר, לשאול בדיוק מה קרה. ואז הדברים יוכלו לבוא על אמיתתם, ולא תהיה הקפדה. או בזמן כשאם שומרים את זה בלב, השנאה הזו יכולה להתפתח לדברים מאוד חמורים, וכל אחד פה מכיר את הסיפור על קמצא ובר קמצא, כשהייתה שנאה ביניהם, אז יש לזה גם תוצאות, אז לא מזמינים, לא אומרים שלום אחד לשני, והתוצאה יכולה להיות הרבה יותר חמורה כשהשנאה היא בלתי. טוב, אני רוצה לסיים איזושהי שאלה שנדון עליה מחר, בינתיים יש לכם זמן לחשוב עליה. מה הדין כשיש לך שני חברים שהגיעו אליך לשכונה, ושניהם נקלעו לאיזושהי בעיה, שניהם זקוקים לעזרה, שניהם האופניים שלהם הגיעו למצב שהם לא יכולים, הוא לא יכול לרכוב עליהם, ואתה ידוע כאחד שאלוף בתיקון אופניים. השאלה היא עכשיו למי תגיש עזרה ראשון. מדובר שאתה יכול להגיש לאחד מהם זמן בלבד, יש לך זמן לתיקון אופניים אחד. אחד מהתלמידים האלה, אחד מהחברים, הוא אחד שהוא פגע בך ואתה בלבך קצת עדיין שונא אותו, לא טוב לך איתו, והשני הוא חבר מאוד, חבר מאוד מקורב אליך. למי תגיש עזרה בתיקון האופניים? קח בחשבון שאם אתה מגיש לשונא הזה, החבר שלך האוהב יכול עוד אולי להיפגע ממך ואתה תאבד גם אותו. טוב, שאלה למחר, בינתיים להתראות, שלום לכם ילדים.